טוב, אז יש לנו כאן חומר ממש מסקרן, תמלול של וובינר שמציג תפיסות. לא שגרתיות בכלל, על הקיום, על חיים ומוות, ואיזה מושג שנקרא מערבולת השחורה. כן, לגמרי. זה נוגע בשאלות הכי בסיסיות בעצם. מי אנחנו, מה קורה אחרי, דברים כאלה. אז המשימה שלנו היא כזה, לנסות להבין את התמונה הגדולה שהמקור לזה מנסה לצייר. יאללה, בוא נצלול לזה. קדימה. זה חומר מורכב אבל מרתק. הוא נוגע בתפיסת העצמי, במשמעות. נכון. אז בוא נתחיל מההתחלה, מהלידה. לפי הוובינר, זה לא פשוט כמו שזה נראה. יש 16 להבות שמעורבות. שזה נשמע כמו? אולי קווי תודעה, מקורות אנרגיה? כן, משהו כזה. והן תורמות את הגנטיקה האנרגטית שלהן, כאילו את הזיכרון, וזה מתכנת פוטנציאלים לחיים, ידע פנימי כזה שטבוע בנו. בדיוק. והמצב הראשוני הוא שלמות, חיבור מלא לעולם האנרגיה הנגואל. התינוקות הם כאילו רואים וחולמים מיד. עדיין מחוברים לשדה הזה. כן, כל שאיפה שלהם היא אישור לחיים, כל נשיפה היא חזרה למקור. אבל אז מגיע החלק הקשה, ההשתלבות בחברה, הציביליזציה. הפרגמנטציה, הקיטוע. בדיוק. תהליך כואב שבו אנחנו מבטרים על חלקים מהשלמות הזאת כדי להתאים. הדוגמה בוובינר ממש חזקה, על הילד שהכריחו אותו להפסיק להרתים. וואו, כן. והוא מתאר איך בחלום הוא מצא את החלק הזה, הבוכה, הדחוי, והחזיר אותו. אז כל הרעיון הוא לאסוף מחדש את החלקים האלה, את הפרגמנטים הרגישים שעבדו לנו. וזה מעלה את השאלה איך, נכון? איך חושפים? המקור מדבר על הריקפיטולציה. נכון, נגיע לזה. אבל רגע, הגוף הפיזי, איך הוא נתפס פה? לא כמשהו מוצק. לא, ממש לא. הוא מתואר כאוסף של מיליארדי צרורות אנרגטיים, כמו הקרנות של עלי כותרת. מעניין. וכל אלה מאוחדים סביב רעיון מרכזי, או חוזה. מה זה החוזה הזה? אז החוזה העיקרי, לפי מה שהבנתי מהמקור, הוא המחויבות שלנו לזכור חיים קודמים. לזכור חיים קודמים? וואו. כן. ואם מסרבים להתפתח בתודעה, אז הצרורות האלה, שהן בעצם חתיכות תודעה, פשוט עוזבים. וזה גורם למחלות, כמו סרטן שהזכירו שם. זאת התפיסה שם, כן. שהעזיבה הזו יוצרת הבעיה. והקטע המעניין הוא שאפשר לדבר איתם, עם הצרירות האלה, לנהל דיאלוג פנימי לריפוי. טוב, אז אם הגוף הוא כזה צבר אנרגיה שמוחזק בחוצה, מה קורה כשהמבנה נחלש? נכנס לתמונה הכוח המתגלגל. הגל הוורוד הזה. כן. הוא מתואר כלחץ כזה מהיקום שלוחץ על הקוקון, על המעטפת האנרגטית שלנו. הוא מחפש סדקים. סדקים שנוצרים ממחלות, מטראומות, מחומרים. ואז במוות הסטנדרטי, כשהסדק גדול מדי, המעטפת קורסת. נכון. ונקובת המאסף, מוקד התפיסה, עוברת למרכז, ואם התודעה לא מוכנה, האנרגיה שלה מתפוצצת למעלה, לכיוון הכפיל. הכפיל, עוד מושג מרתק. סוג של עצמי גבוה או ישות מקבילה? משהו כזה, כן. והצרירות הצבעונים האלה פשוט מתפזרים לכל מיני רמות. ומכאן זה נהיה עוד יותר מוזר. מגיעים לתשומת הלב השלישית, מצב תודעה אחר, ואז המערבולת השחורה. חשוב להדגיש, כמו שהמקור אמר, שזה לא הנשר הטורף של קסטנדה. לא טורף. זה מנגנון שנועד לדחוס את התודעה. להוות אותה. אז מה הבעיה איתו? הבעיה היא שאם הגענו לשם עדיין מפוצלים עם כל הסדקים מהפרגמנטציה, אז הלחץ שם פשוט קורע אותנו. וואלה. הדובר שם תיאר חוויה אישית שלו, שהוא נכנס בלי פחד, הרגיש חמימות אפילו. כן, אבל הוא גם ראה אחרים נקראים שם, ובסוף הוא עצמו נזרק החוצה. לאן? למזבלת החזרות. איזה דימוי? כן, דימוי חזק. מקום שאוסף שברים של ישויות שפשוט חזרו על אותן טעויות, אותם חיים, שוב ושוב. עשרות, אפילו מאות פעמים. נכון. אז הוא מחברים את הכל. אז הכפיל הזה הוא יכול ליזום חזרה נוספת, גלגול נוסף, רק אם יש סימן להתקדמות כלשהי. והמטרה של כל הסיחור הזה. בסופו של דבר, שהישות תצליח לזכור את עצמה לגמרי, את החיים הקודמים, את הכפיל,
את מה שהמקור קורא לו תודעת העצמי האפלה. ואיך מגיעים לזה? זה מחזיר אותנו לרקפיטולציה. לתרגול הזה של איסוף הפרגמנטים, שחרור קשרים אנרגטיים, וללמוד לנוע בין מציאויות במודעות. אז בוא נסכם רגע את התובנות המרכזיות מהחומר המאוד מורכב הזה. אוקיי, אז החיים הם בעצם מסע של התגלמות אנרגטית, שיש בו תהליך של איבוד שלמות בגלל ההתאמה לחברה. ויש ניסיון מתמיד, אולי לאורך הרבה גלגולים, להחזיר את השלמות הזאת. נכון. והמוות הוא לא סוף, אלא המעבר. מעבר אנרגטי שתלוי מאוד במצב התודעה שלנו. כמה אנחנו שלמים, וזה משאיר אותנו עם שאלה פתוחה כזאת למחשבה שנובעת מכל זה, אבל לא נאמרה ישירות במקור. מעניין. אם הקיום הוא באמת סוג של לופ, סדרת חזרות, עד שמגיעים לזיכרון מלא, אז מה המשמעות של הבחירות שלנו עכשיו, בחזרה הזאת שאנחנו בה? האם ואיך אפשר בכלל לשנות את התסריט, אם אנחנו באמת בלופ כזה? בדיוק. שאלה טובה לערער בה. עד כאן להפעם. נשתמר.